אם המייט אס, וואי הוא רוצה שלא תזכרו אותה רק כיצרנית סינית, אלא כאחת המובילות ביותר בעולם, המכשיר אחרי נראה מרשים, מעוצב להפליא ויוקרתי. האם הוא גם יקיים? שערו איתנו לסקירה מלאה. אז כן, במייט אס, וואו התמקדה מאוד בעיצוב, ניתן לראות שמדובר במכשיר יוקרתי למדי, עם הרבה שימוש במתכת, קווים עגולים מאוד, מסך גדול ויחס מצוין של גוף למסך, כך שאנחנו מוחזים במכשיר בסך הכל 5.5 אינץ', אבל הוא מרגיש יותר קטן. בזכות זאת גם נוח יותר להגיע עם האצבע לכל מקום במסך, וגם אם לא, יש לנו אפשרות להקטין את התצוגה. הגימור הגבוה ממשיך גם בקצוות המסך המעוגלות וכמורות ממעט, וכנ"ל גם בגב המכשיר, שגם הוא כמור, ושם גם ממוקם חיישן טביעות האצבע החדש, שלדבריה מדובר בחיישן מהיר יותר, שגם מאפשר לבצע מספר פעולות, כמו מעבר בגלריה, לענות לשיחה, לפתוח את שורת ההתראות, וכמובן כניסה מהירה למכשיר ללא צורך בהקלדת סיסמה. גם האריזה מגיעה מודרת למדי, כוללת גם זוג אוזניות איכותיות שלא היו מביישות את היצרניות הגדולות, בנוסף מצורף לערכה גם פליפ קאבר, וכן מטען וקאבל USB. מבחינת ממשק משתמש, לוואוי לא חסר מה להציע, היא מציגה כאן את ה-Emotion UI, זה בעצם המערכת שלה או הממשק שלה על גבי מערכת האנדרואיד בגרסה 5.11. הוא בהחלט מדובר בממשק נעים ונוח לשימוש. כך לדוגמה יש לנו את בר ההתראות, נראה כמו Facebook Timeline, עם התראה לפי שעה או זמנים שקיבלנו. ישנן מחוות תנועה לפתיחה מהירה של אפליקציות ממסך הנעילה. אפשר להעיר את המכשיר בפקודה קולית, לפתוח את התפריט המהיר ממסך הנעילה, לצלם מסך בהקשה כפולה של מפרק האצבע, להיכנס לפון מנג'ר שמנהל לנו את כל המכשיר וגם למחוק קבצים ישנים, מנהל משימות, ערכות נושא ועוד לא מעט אפשרויות שלא הצלחנו לעבור על כולן. אבל כדי להיות מכשיר מוביל, וואו יודעת שלא צריך רק תוכנה טובה, אלא צריך גם חומרה לא פחות טובה. ולכן היא מציידת את המייט אס בשבב הקירין 935, מתומן ליבות, יחד עם 3 גיגבייט רם ו-32 גיגבייט אחסון פנימי, כאשר ישנן אופציות של 64 ו-128 ג'יגה, אם כי לא בישראל. בנוסף, המכשיר תומך בדור רביעי, בסים כפול בשניהם בו זמנית, אך אם תרצו להרחיב את הזיכרון, תאלצו לוותר על אחד מכרטיסי הסים. המסך הוא בגודל 5.5 אינץ' Full HD, הנראה מצוין מכל כיוון. בגבו מצלמה 13 מגה פיקסל, הכוללת מייצב תמונה אופטי, צילום וידאו ב-Full HD, ומצלמת סלפי 8 מגה פיקסל, עם כאמור אפשרות לצלם ישירות דרך חיישן טביעות האצבע. בנוסף, ישנו כפתור לצילום מהיר, ובלחיצה כפולה על כפתור השמע, המצלמה תמיד מוכנה לצילום. ממשק המצלמה פשוט למדי, הוא כולל כל מיני אפקטים להכיל על התמונה, כאשר התוצאה הסופית מספקת אותנו מאוד, אם כי בצילומי לילה ראינו קצת גרעיניות בתמונות. אז אם נסכם במספר מילים, וואוי עשתה כאן עבודה נהדרת, מדובר במכשיר דגל שלא מתפשר, איכותי מאוד, מהיר, זריז ונראה מצוין. מחירו בישראל זול בכ-1,000 שקלים בהשוואה למכשירי דגל אחרים, כך שאם אינכם רודפים אחרי המותגים ומוכנים להתפשר במעט על ביצועים, הוא יכול להיות המכשיר בשבילכם.